אתם רוצים בושם שהוא גם שונה, גם מיוחד וגם גורם לאחד הבשמים הכי איקונים אי פעם להיות בעצם מיותר, אז זה בדיוק הבושם הזה, Carved Oud של חברת טאמן מלונדון. Carved Oud באנגלית זה אוד מגולף, ולפה גילפו את האוד בצורה הגולמית הכי יפה שיכולה להיות. האוד פה זה לא אוד שיגרום לכם לאי נוחות, זה לא אוד אנימלי, זה אוד שעשוי בצורה הכי טובה והכי יפה שיש, אלגנטי מאוד. בבושם הזה יש המון תווים, כמו וניל, פצ'ולי, אמבר, תבלינים, אבל בעצם כל התווים האלו נועדו לתמוך ולפאר את האוד המדהים שיש פה. לכל חובבי הבשמים המתוקים, אז זה לא זה, אפס מתיקות, אלגנטיות, יוקרה, תחכום במסתוריות בבקבוק. קשה מאוד לתאר את הניחוח הזה במילים, תדמיינו את עצמכם הולכים ביער, אחרי גשם, העצים והאדמה עדיין לחים, הפטריות צצות, אתם לוקחים נשימה עמוקה, זה פחות או יותר הניחוח של הבושם הזה. הוא מאוד מזכיר את האוד ווד של תום פורדי, כמה הבדלים משמעותיים, הוא עשוי יותר טוב, הוא עמיד יותר ופשוט מריח יותר טוב. אז מי שאוהב אוד ועדיין לא התנסה בבושם הזה, מה אתם עושים? ומי שמעוניין להתנסות באחד התווים המיוחדים שיש, אז זה הבושם המושלם, Carved Oud.